לקוחות. טעות נוספת, הבחנה שגויה בין חשבונית מחירה לחשבונית קנייה. בתוכנת רווחית יש לשים לב מהו סוג המסמך. אנחנו מקבלים במבחן מסמכים, חשבוניות העתק וחשבוניות מקור. כאשר יש לנו חשבונית העתק, זו חשבונית שמצביעה על מחירת סחורה, ולכן אנחנו צריכים לבחור את סוג התנועה שמתאים למחירת סחורה. אם זה המסך מצד ימין של פעולות היומן שלנו, אנחנו צריכים לשים לב שקוד המיון שלנו יהיה 100. 100 מציין פעולת יומן של מחירות. יש לשים לזה טוב לב. מצד שני, אם יש לנו חשבונית מקור, שחשבונית מקור מצביעה בעצם על קניות סחורה, יש לשים לב לבחירת סוג תנועה קוד מיון שמתאים לקניות. טעות נוספת היא בחירת אחוז מע"מ שגוי